בסרטון על דמי היתר הסברנו על הליך השגה על שומת רשות מקרקעי ישראל לפני השמאי המחוזי, ואמרנו שהחלטתו אינה סופית וניתן להגיש עליה השגה לוועדת ההשגות על שומת רשות מקרקעי ישראל. משרד השמאים, בשבילנו הנכס זה הלקוח. אם לאחר קבלת החלטת השמאי המחוזי סבור השמאי מטעמכם כי נפלה טעות בהחלטה ובהתאם לעקרונות שמאיים צריכה להתקבל שומה עם תוצאה טובה יותר לטובתכם, ניתן להגיש השגה שנייה לוועדת ההשגות ולפרד את טענותיכם מדוע שגה השמאי המחוזי בשומתו. ועדת ההשגות תדון בטענותיכם בהשגה השנייה ותיתן את החלטתה. החלטת ועדת ההשגות מבטלת את שומת השמאי המחוזי, אולם שימו לב כי ועדת ההשגות יכולה לקבוע כי התשלום שתדרשו לשלם יהיה גבוה יותר ממה שנקבע על ידי השמאי המחוזי ואף מהתשלום המקורי שנקבע על ידי שמאי רשות מקרקעי ישראל. לכן יש להגיש השגה שנייה רק לאחר שאנו סבורים כי קיים סיכוי גבוה שטענותינו יתקבלו על ידי ועדת ההשגות. משרדנו מתמחה בהגשת השגות שניות לוועדת השגות ובהפחתת התשלומים הנדרשים. רוצים להגיש השגה שנייה? תנו אלינו.